אה, אנשים שאנחנו משחקים איתם לא יודעים מה זה פלר. הוא השאיר אותו פשוט שם. נגיד, אולי אין לו מקום. אה, הלודות שלא היה לו פה. יש פה בניין בלתי נראה. אני מאמין. What the hell? זה הדבר הכי מוזר שראיתי בחיים שלי בוורטון. איפה הבניין? פה. אבל רק מזוויות מסוימות כשאתה באוויר יש בניין. ו... זה גאוני. אתה רץ עכשיו בקומה הראשונה. אוקיי. רגע ניקח. רום. רכב? אני רואה.